אוקיי, המטרה תהיה לדבר דיבור בסיסי על ההמילטוניאן במכניקה אנליטית מוויקיפדיה. אז קודם כל, ההמילטוניאן זה בעצם כתיבה מחדש או פורמולציה חדשה של מכניקה לגרנג'יאנית, שזה בעצם פורמולציה של מכניקה רגילה. אוקיי, אז כדי להגדיר את ההמילטוניאן, אנחנו נצטרך להגדיר קודם כל את הלגרנג'יאן, ואתם רואים את המשוואה של ההמילטוניאן שהיא בנויה מהתנאים כפול הקואורדינטות, הנגזרות של הקואורדינטות המוכללות לפי הזמן פחות הלגרנג'יאן. אז כדי למצוא את ההמילטוניאן אנחנו נשתמש בלגרנג'יאן. עכשיו, מההמילטוניאן, כמו שבלגרנג'יאן היה לנו את משוואת אוילר לגרנג' שמתארת לנו את משוואות התנועה, גם בהמילטוניאן יש לנו סט של משוואות שמתאר לנו את משוואות התנועה. ההבדל הוא שבלגרנג'יאן קיבלנו משוואה דיפרנציאלית מסדר שני, נגזרות מסדר שני, ובמילטוניאן משוואות התנועה ייתנו לנו משוואות מסדר ראשון. יהיה לנו פה שתי n. יהיה לנו פי 2 משוואות, מה שיצא לנו משוואות אוילר לגרנג', שזה הגיוני. משוואות אוילר לגרנג' הן מסדר שני, ואם אנחנו רוצים להציג את זה על ידי סדר ראשון, אנחנו נכפיל את כמות המשוואות שלנו, וכשאנחנו גוזרים, אתם רואים את המילטוניאן לפי p ולפי q, אנחנו נקבל נגזרות של q ו-p, בכל אופן, את סט המשוואות שיתארו לנו את התנועה, כמו משוואות אוילר לגרנג'. אוקיי, המילטוניאן, דבר נוסף שמגדיר אותו זה שהוא, זוכרים שמשוואות של הלגרנג'יאן היה מוגדר כאנרגיה קינטית פחות אנרגיה פוטנציאלית, אז ההמילטוניאן מוגדר כאנרגיה קינטית פלוס אנרגיה פוטנציאלית, כלומר הוא ממש מוגדר כאנרגיה של המערכת. אז כדי שזה יהיה ברור, בואו נעשה דוגמה. אתם רואים פה את הדוגמה, יש לנו פה איזשהו כדור שמסתובב בצורה הזאת, ומגדירים לו את הלגרנג'יאן, אנרגיה קינטית ופוטנציאלית. לא ניכנס לאיך בדיוק כי זה לא הרעיון, לא כרגע חשוב. נגדיר פה את האנרגיה הקינטית בקואורדינטות כדוריות, וזה יצא להם על הגנג'יאן של המערכת הזאת. עכשיו השאלה היא איך אנחנו לוקחים את הגנג'יאן הזה אחרי שיצרנו אותו ועוברים להמילטוניאן. אז ההמילטוניאן בעיקרון, כמו שהגדרנו אותו, הוא סכום של התנאים כפול נגזרות קואורדינטות המוכללות פחות על הגנג'יאן, וזה אכן מה שכתוב פה, התנא כפול הנגזרת של הקודנת המוכללת, יש לנו את תטא ופי, רק ה-R הוא קבוע, אז אלה הקודנתות שיעניינו אותנו, אז בעיקרון זה זה. עכשיו, איך אנחנו נגיע ל-P של תטא? אז אם אתם זוכרים, אפשר לגזור מהלגנג'יאן את התנא המוכלל, לתת זה שגוזרים את הלגנג'יאן לפי הקודנת המוכללת המתאימה, הנגזרת שלה לפי הזמן, זה ייתנו את התנא המוכלל המתאים, וקיבלנו את התנא של P של תטא. P של פסאי או פאי, איך שלא קוראים לזה, ייתן לנו לפי הלגרנג'יאן גזירה לפי הנגזרת של פסאי הזאת, אוקיי? אז קיבלנו את התנאים המוכללים. עכשיו, ההמילטוניאן מצד אחד אמרנו שהוא סכום של אנרגיה קינטית ופוטנציאלית. האנרגיה הקינטית מהלגרנג'יאן, אני מבין שזאת האנרגיה הקינטית, נכון? עכשיו, בלגרנג'יאן זה מינוס האנרגיה הפוטנציאלית, אז האנרגיה הפוטנציאלית זה מינוס mgl קוסינוס תטא, אז יהיה לנו פלוס מינוס הדבר הזה, וזה ההמילטוניאן יוגדר על ידי סכום אנרגיה קינטית פלוס פוטנציאלית. מצד שני, אנחנו רוצים להגדיר את ההמילטוניאן בעזרת התנאים. תשימו לב שאת התנא הזה, אנחנו רואים שהוא ml בריבוע תטא דוט. אז מה שכתוב לנו פה זה ml בריבוע תטא דוט בריבוע. אז אם ניקח את הדבר הזה בריבוע, את התנא הזה בריבוע, נקבל m בריבוע, l בריבוע, תטא דוט בריבוע. אוקיי? אז כדי להתאים אותו ושהוא יחליף לנו את האיבר הזה, זה מה שאנחנו רוצים, אז נעלה אותו בריבוע ונחלק במה שמיותר. אז m בריבוע, אנחנו רוצים שיהיה לנו פה רק m, אז נחלק ב-m. l בריבוע, העלינו אותו בריבוע, הפכנו אותו לברביעית, אנחנו רוצים l בריבוע, כי זה מה שכתוב פה, אז נחלק ב-l בריבוע. ותטא דוט כשהעלינו בריבוע, סבבה, זה זה. שימו לב שאם לא היינו מעלים בריבוע זה הבעיה, כי תטא היה נשאר כתטא דוט בלי בריבוע, ולכן העלינו בריבוע. ומחלקים ב-2 כדי שזה יהיה חצי, והתאמנו את האיבר הזה למה שיש לנו פה. יפה. עכשיו נתאים את האיבר השני ל-P פסאי. שוב, ניקח את P פסאי ויש לנו פה בריבוע, אז אנחנו נצטרך להעלות את כל הדבר הזה בריבוע, ונחלק באיברים המתאימים כדי שזה יהיה מתאים לדבר הזה, ונחלק, נכפיל בחצי ונקבל את האיבר הזה. ועוד האנרגיה הפוטנציאלית שלנו היא מינוס, ולכן מינוס mgl קוסינוס תטא. עכשיו, אחרי שיצרנו את ההמילטוניאן בצורה הזאת, אנחנו נוכל להגיע למשוואות התנועה של ההמילטוניאן. כלומר, למשל, dqdt, נגיד אחד מהקודנות שלנו היא תטא, אז
dQdt נגזרת של תטא לפי הזמן שווה למה? שווה לנגזרת של המילטוניאן לפי ה-p המתאים, לפי נגזרת לפי p תטא. אז אם גוזרים את המילטוניאן לפי p תטא, אז רק האיבר הזה תלוי ב-p תטא, לכן זה יהיה 2 כפול p תטא חלקי 2 ml בריבוע. 2 מצטמצם ונקבל את הדבר הזה. דבר דומה נעשה עבור פסאי, פסאי דוט dq ל-dt שווה למילטוניאן לפי ה-p המתאים, לפי p פסאי. אוקיי, אז נגזור את זה לפי פסאי, לפי פי פסאי, וזה רק האיבר הזה תלוי בפי פסאי, 2 ירד לפה, יתבטל, ונקבל את הדבר הזה. יפה. עכשיו, זה הסט הראשון. הסט השני זה הנגזרת של התנה לפי הזמן, שווה למינוס הנגזרת של המילטוניאן לפי ה-Q המתאים. אוקיי, אז נגיד פי תטא דוט, יהיה נגזרת של המילטוניאן, לפי התטא המתאים, כן, לפי ה-Q המתאים, עם מינוס. אז יהיה לנו פה עם מינוס, מחשבים, גוזרים לפי תטא את הדבר הזה, שימו לב שתטא נמצא גם פה, גם פה, ומקבלים את הדבר הזה. נגזרת של P פסאי דוט, זה לגזור את ההמילטוניאן לפי פסאי ולשים מינוס, כן? אז גזירה של שימו לב פסאי לא נמצא פה, ולכן זה פשוט יהיה 0. אוקיי? עכשיו הם מתחילים להסביר פה מה המשמעות של זה, שזה שווה 0, שזה קשור לתנה הזוויתי האנכי, ולכן הוא קבוע, כי אם הנגזרת 0, אז הערך של התנה הזה ממש הוא קבוע, אבל לא ניכנס לזה. רצינו רק להתעסק בהמילטוניאן, וגם מגיעים למסקנה שבגלל שהפסאי הזאת, האפי הזאת, לא נמצאת בהמילטוניאן, אז אפשר להגיד שהיא קואורדינטה ציקלית, וזה אומר על שימור של תנה המתאים. אתם רואים שהתנה המתאים באמת הוא הנגזרת שלו לפי הזמן היא 0, ולכן הוא עצמו כאינטגרל הוא יהיה קבוע. לא משנה, הנקודה הייתה איך לבנות את ההמילטוניאן ואיך להשתמש במשוואות התנועה שלו ואיך לגזור אותו מהלגנג'יאן. בנינו את הלגנג'יאן, ממנו הסקנו על התנאים, בנינו את ההמילטוניאן לפי אנרגיה קינטית ועוד אנרגיה פוטנציאלית, מפול ולפי התנאים גזרנו את איך יראה המילטוניאן במבנה שאנחנו רוצים, במבנה הזה. מפה יכולנו להסיק את משוואות המילטוניאן, משוואות התנועה לפי הדבר הזה, לפי משוואות התנועה של המילטוניאן, והגענו אליהם, ומפה אפשר להסיק כל מיני דברים. ראיתם איך יצרנו משוואות דיפרנציאליות מסדר ראשון בשונה משוואות לאגרנג' שהם יהיו מסדר השני, והסקנו פה עם כל מיני דברים. זה היה על הדוגמה הזאת של הכדור הזה שנע בקואורדינטות כדוריות, עשינו את זה. אוקיי, זה היה על המילטוניאן ובניית המילטוניאן ממכניקה אנליטית, המילטוניאן של מכניקה אנליטית. תודה רבה לכם, תודה רבה לוויקיפדיה. אם יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה נכתוב. תודה רבה לכם, וזה הכל.